<תתן> זה מוקדש למאפיה מנתניה, להדרי, <laughs> לור ונועה. אוקיי. Okay. קוראים לזה ג'ילדה. אני גר מול רחיצת מכוניות. כל בוקר אני רואה אותם מתאספים, מוציאים ג'ילדות מאור צבי. כל אחד והנשק שלו. ועוד מעט זה יתלכלך וישתף, יתלכלך וישתף. אני יכול לזהות מי יכול להיות לא רוחץ מכוניות, זאת אומרת, את עתידו שלו, שהיה בעברו, שהיה עוד עתידו. אחרי זה אני מכין קפה ושותה ומסתכל עליהם מחכים למכוניות שיבואו לקחת אותם לשום מקום ואז אני חוזר לענייניי וענייניי הם רק לא אני אבל זה כך ואין לי מה לעשות עם זה אחרי זה המכוניות מגיעות ויוצאים משם אנשים יש כאלה שלא מפסיקים להעיר שמצביעים היכן צריך לנקות הכי הרבה ויש כאלה שבאים רק בשביל להפקיד כמו בריחה מאישה משגרת נישואים כך הם בורחים מחייהם אל כיסא הפלסטיק של רחיצת המכוניות שם אפשר לחכות, שם הזמן לא זז, שם עיתון מאתמול, שם חבורת אנשים לאותה מטרה, שם קבוצה. שם נותנים מפתחות למישהו אחר כדי שנקל לך את התחת המרופד שלך. אני גר מול רחיצת מכוניות, אני מכיר את כל הפועלים הרומנים עם הכפכפים והבדיחות הפרטיות שאני לא מבין. אני יודע מי עובד טוב ומי, ומי מבלף. את ההוא עם השפם ואת השני שמעשן כמו קטר, ואת האנטי-ממסדי שלא יכול בלי ממסד אפילו אחד קטן כי רק ככה הוא חי. אני מכיר את כולם, גם את ההוא שמחייך לכולם, כמו שחייך אל ההוא עם המרצדס משלשום. שלא יכל להתמודד איתו, עם החיוך, כשלא הביא לו תשר. ככה, הוא אמר לבעלים, ההוא עם המרצדס, תשר, כדי שזאת לא תהיה מילה בינלאומית. וזה הרס אותו, ואחרי יום הוא חזר עם כסף קטן בשביל לסדר לעצמו את התחת המרופד שלו, כדי שאוכל לשבת טוב שוב. את כולם אני מכיר כי אני גר מול רחיצת מכוניות. ואני שותה קפה כל בוקר ומסתכל על התחת המרופד שלי, דרכם. וזה בדיוק מה שאני רוצה להגיד לכם, שאני לא מרחם על אף אחד מהם, שאני לא מחפש בוס ישראלי מתעמר, ככה אני אומר, מתעמר, כדי שזאת תישאר מילה בעברית, ואני לא מחפש חיים שהלכו בכיוון אחר ואכזבה ולהרגיש בשבילם. אני רק יושב, שותה קפה, ולא מתערב, ונשאר בבית שלי. אבל אני יודע רק דבר אחד. אני יודע שבהתחלה חשבתי שמישהו כל הזמן מחפש אותי מתחת לבית, שמישהו מצפצף לי ומחכה רק לי לקחת אותי מפה למקום טוב יותר, אחר. אבל עם הזמן הבנתי שזה איך שהם מנקים את ההגה עם הג'ילדה שלהם מאור צבי, שהם מרטיבים ומייבשים, מרטיבים ומייבשים, ובסוף משאירים את זה לך, ואז עוברים על ההגה של המכוניות וזה מצפצף. כי יש מכוניות, כי יש מכוניות שהצפצפה נמצאת שם, על ההגה. ומאז אני לא מרים את הראש שלי, כי אין למי ואין למה. אין למי ואין למה. תודה. תודה לך.